אני אגיד את השם ואתם תגידו בהצלחה רבה. רגע, אוקיי? 3, שיר לבאות את העיניים. 3, 4, ו... שלי המעלות, העיניים להרים מהרים, יבוא עם אדוני בשמיים בארץ, ארץ למות רגליך, הינו שומרך, הנה לא ינום ולא ישם, שומר ישראל, אדוני שומרך, אדוני שמך לידך, ממך יומם השמש תולדת והירח בלילה, אדוני ישמור תפקידו, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. בהצלחה רבה לזונפיל יוסל בן זלטה. בהצלחה רבה. תודה רבה.